האוויר רטט מצחוק ומוזיקה. האנרגיה הייתה מדבקת, והחיוכים היו בכל מקום. היה זה ליל שישי, זמן לחברים ולחגיגה. הרחובות היו מלאים באנשים מחפשים ליהנות ולשכוח מהשבוע שעבר. יאנה, אם צעירה, יצאה עם חברים, מסחררת כיתור אחרי שבוע ארוך. האלכוהול זרם כמים. הצחוק מילא את האוויר. היא הרגישה חופשייה ומשוחררת, רחוקה מהדאגות היומיומיות. אבל הלילה השמח הזה עמד להפוך לסיוט. מה שהתחיל כהונאה פשוטה, עמד להסתיים בטרגדיה. ככל שהלילה התקדם, השתייה נמשכה. הכוסות התמלאו שוב ושוב, והאווירה הפכה יותר ויותר פרועה. יאנה, שעיכול דעתה מאורפל מאלכוהול, החליטה לנהוג הביתה. היא חשבה שיכולה להתמודד עם זה, אבל המציאות הייתה אחרת. זו הייתה החלטה שתשנה את חייה לנצח. חיים נלקחו באותו לילה. התאונה הייתה מזעזעת. הרעש של ההתנגשות היה מחריד. הולך רגל צעיר, שהיה בדרכו הביתה ממשמרת לילה, לא היה לו סיכוי. הוא נפל קורבן לחוסר האחריות של יאנה. יאנה, מבולבלת ומטושטשת, יצאה מהמכונית המעוקמת. היא לא הבינה מיד את גודל האסון. היא נתקלה באורות מהבהבים ובהבנה המצמררת של ההרס שגרמה. משקל מעשייה רדף אותה. היא ידעה שהחיים שלה ושל אחרים לעולם לא יהיו אותו דבר. החגיגה השמחה מלפני רגעים ספורים הרגישה כמו בדיחה אכזרית לנוכח הטרגדיה שגרמה. מה שהיה אמור להיות לילה של שמחה הפך לסיוט בלתי נשכח. אולם בית המשפט היה כבד מציפייה. כל עין הייתה נעוצה בשופט, כל נשימה הייתה עצורה. יאנה, פני החרושות חרטה, עמדה בפני השופט. היא ידעה שהרגע הזה ישנה את חיה לנצח. משפחת הקורבן, צערם נוכח בחדר, מילאה את החלל. הם איבדו אדם יקר, והכאב היה בלתי נסבל. דמעות זלגו בחופשיות כשפרטי התאונה סופרו. כל מילה הייתה כמו סכין בלב. השופט, ותיק מנוסה, הקשיב בתשומת לב. הוא ראה מקרים רבים, אך כל מקרה היה ייחודי. קולו כשדיבל, היה תקיף אך מלא חמלה. הוא הבין את הכאב של כולם. הוא דיבר על קדושת החיים. כל חיים הם יקרים, וכל אובדן הוא טרגדיה. הוא הזכיר לכולם את התוצאות ההרסניות של נהיגה בשכרות. זה לא היה רק תאונה, זו הייתה טרגדיה שניתן היה למנוע. הוא דיבר על הצורך בצדק. 8 שנים, זה היה עונש קשה, אך הכרחי. גזר הדין הדהד ברחבי עולם בית המשפט. כל אחד רגיש את המשקל של המילים. 8 שנים שיאנה טבלה מאחורי סורג ובריח, נאלצת להתאמת עם תוצאות מעשייה. היא הבינה את גודל הטעות שלה. 8 שנים שמשפחת הקורבן תצטרך לבט את חיה ללא יקירם. כל יום יהיה מאבק. גזר הדין, אף שהביא עמו תחושה של סגירת מעגל, לא הצליח להקל על הכאב שיפף את החדר. הכאב היה עמוק מדי. זו הייתה תזכורת קשה להשפעה המתמשכת של נהיגה בשחרות. כל אחד יצא מהאולם עם תחושת אחריות כבדה. הבת שלה. הבת היפה והתוססת שלה איננה עוד. הכאב היה חרוט על פניה, תזכורת מתמדת לחיים שנגדו. דרך עיניים דומעות, היא דיברה על הצחוק המדבק של בתה, על ליבה הטוב, על חלומותיה לעתיד. חלומות של עולם לא יתגשמו. אולם בית המשפט הקשיב בדממה כשהיא שיתפה את צערה, את כעסה, את אובדנה הבלתי נסבל. דבריה, גולמיים ועוצמתיים, חתכו דרך הפורמליות הסטרילית של אולם בית המשפט. היא פנתה ישירות אל יאנה, והעבירה לה את החלל העצום שהותירה היעדרותה של בתה. זו הייתה קינתה של אם, עדות לכוחו המתמשך של אהבה ולהשלכות ההרסניות של נהיגה בסחרות. יאנה ישבה באולם בית המשפט, כתפייה שמוטות, מבטא נעוץ בכפות ידיה. הצחוק התמים מאותו לילה גואלי נעלם. במקומו ניכרה תחושה עמוקה של חרטה, של אחריות, של ההשלכות הבלתי הפיכות של מעשיה. היא הקשיבה בתשומת לב כשאמו של הקורבן דיברה, ליבה נשבר עם כל מילה. כשהגיעה התורה לדבר, קולה היה בקושי לחישה. היא דיברה על צערה העמוק, על רגשות האשם שאכלו אותה. היא הודתה שמעשיה גבוה חיים וריסקו משפחה. היא הביאה את מחויבותה להקדיש את חייה לכפרה על תאותה, להסברה נגד נהיגה בסחרות. דבריה, אף שלא הציעו נחמה רבה למשפחה האבלה, שיקפו רצון כן להשתנות, לכבד את זכרו של החיים שעבדו.
השפעת הטרגדיה התפשטה החוצה. היא נגעה בחייהם של משפחה, חברים וקהילה שנשארו עמומים מהאובדן חסר התוחלת. נערכו עצרות זיכרון לאור נרות. פרחים ומסרי תנחומים הונחו במקום התאונה. פניו של הקורבן, קפואות בזמן בתצלומים, שימשו כתזכורת מתמדת לחיים היקרים שעבדו. הקהילה התאחדה סביב המשפחה האבלה, ויציאת תמיכה ונחמה בתקופה קשה זו. ובכל זאת, השאלה נותרה תלויה באוויר, איך יכלה טרגדיה כזו להתרחש? איך יכול לילה של חגיגה להסתיים בכאב לב כזה? האירוע שימש כתזכורת קשה לתוצאות ההרסניות של נהיגה בסחרות, לשבריריות החיים ולחשיבותן של בחירות אחראיות. פרק 6, מעבר לבקבוק, התמודדות עם מגפת נהיגה בסחרות. סיפורה של יאנה, אף שהוא אישי מאוד, אינו אירוע בודד. הוא משקף בעיה חברתית רחבה יותר, בעיה רווחת שממשיכה לגבות חיים ולרסק משפחות. נהיגה בסחרות אינה תאונה, זוהי בחירה. זוהי בחירה עם השלכות הרסניות אפשריות, כפי שהנתונים ממחישים בצורה עגומה. אלפי חיים נקטפים מדי שנה עקב נהיגה בסחרות. משפחות רבות נותרות להתמודד עם הכאב הבלתי נתפס של אובדן יקיר. זוהי משבר בריאות הציבור, טרגדיה שניתן למנוע אותה ודורשת את תשומת ליבנו. עלינו להתקדם מעבר להכרה בבעיה בלבד. עלינו לפעול באופן פעיל ליצירת תרבות שבה נהיגה בסחרות אינה רק בלתי מקובלת חברתית, אלא בלתי נתפסת. פרק 7, מחיר חוסר האחריות, השלכות משפטיות ועלות חברתית. ההשלכות המשפטיות של נהיגה בסחרות הן חמורות, וכך צריך להיות. נהיגה בסחרות היא אווירה חמורה שמעמידה בסכנה את חייהם של הנהג ושל אחרים בכביש. נהיגה תחת השפעת אלכוהול היא פשע עם השלכות שעשויות לשנות חיים. תאונות דרכים הנגרמות מנהיגה בסחרות עלולות לגרום לפציעות חמורות ואף למוות. מכנסות, כבדים ופסילת רישיון ועד מאסר ופלילים, מערכת המשפט שואפת להרתיע מפני התנהגות רשלנית זו ולהטיל אחריות פלילית על מעשיהם של יחידים. עונשים אלו נועדו להגן על הציבור ולהבטיח שהנהגים יחשבו פעמיים לפני שהם עולים על ההגה תחת השפעת אלכוהול. עם זאת, העלות האמיתית של נהיגה בסחרות חורגת בהרבה מעבר לעונשים משפטיים. היא כוללת גם את הכאב והסבל של הקורבנות ובני משפחותיהם. היא נושאת מעלות חברתית עצומה. קהילות שלמות נפגעות כאשר תאונות דרכים גובות חיים או גורמות לפציעות קשות. האגרה הרגשית שמשלמות משפחות הקורבנות היא בלתי ניתנת למדידה. הכאב והאובדן הם בלתי נסבלים ומשפיעים על כל היבט של חייהם. הנטל הכלכלי של הוצאות רפואיות, אובדן סכר ונזקי רכוש הוא עצום. משפחות רבות מוצאות את עצמן במצוקה כלכלית בעקבות תאונות אלו. העומס על מערכת הבריאות ושירותי החירום שלנו הוא משמעותי. בתי חולים וצוותי חירום נאלצים להתמודד עם מספר רב של פצועים ותאונות. עלויות אלו, מוחשיות ובלתי מוחשיות כאחד, מדגישות את השפעתה רחבת ההיקף של נהיגה בסחרות על קהילותינו. עלינו לפעול יחד כדי למנוע את הטרגדיות הללו ולשמור על בטיחות הכבישים שלנו. פרק 8, בחירה בפיקחות, אחריות קולקטיבית למניעת טרגדיה. מניעת נהיגה בסחרות אין באחריותם הבלעדית של רשויות אכיפת החוק או מערכת המשפט. היא דורשת מאמץ קולקטיבי, שינוי חברתי בגישות ובהתנהגויות. עלינו לטפח תרבות של שתייה אחראית, שבה תכנון מראש וקידום בטיחות יהיו לנורמה. נהגים ייעודיים, שירותי שיתוף נסיעות ותחבורה ציבורית הם כולם חלופות בריאות לנהיגה תחת השפעת אלכוהול. לחברים ובני משפחה יש תפקיד מקריע גם כן. על ידי אמירת דבר מה, על ידי התערבות כאשר מישהו עומד לנהוג תחת השפעת אלכוהול, אנו עשויים להציל חיים. הבא ניצור סביבה שבה בחירה בפיקחות אינה רק מעודדת, אלא נחגגת. פרק 9, קריאה לשינוי, כבוד לחיים שעבדו על ידי מניעת טרגדיות עתידיות. כשאנו מערערים בסיפורה של יאנה ובאין ספור אחרים שנפגעו מנהיגה בסחרות,
הבא ניקח על עצמנו מחויבות לכבד את זכרם של אלו שעבדו על ידי עבודה בלתי נלית למניעת טרגדיות עתידיות. הבא נתמוך בארגונים הפועלים להעלת המודעות לסכנות שבנהיגה בסחרות. הבא נאבק למען חקיקה ומדיניות מחמירות יותר שימנעו התנהגות רשלנית זו. חשוב מכל, הבא יקבל החלטות אחראיות בחיינו שלנו ונעודד את הסובבים אותנו לעשות כן. הבא נבחר בפיקחות, באחריות וברווחתנו ורווחתם של אחרים. יחד, נוכל ליצור עולם שבו נהיגה בשחרות תהיה שריד מהעבר, וכל נסיעה הביתה.